היה יהודי אחד שהיה בבית הכנסת גבאי שנים רבות. זה היה עבודה שלא יודע לעשות כלום, לא יודע לכתוב, לא יודע לקרוא, לא יודע כלום מהחיים שלו. הוא יודע להכין תה, לסדר את הבית כנסת, לטטות, לשים שטיחים לכהנים. אתם יודעים, גבאי, מסור, בא בחמש וחצי, אין עליו. שנים, 30 שנה הוא גבאי. יום אחד רבותיי הגיע השבת, בא לבית הכנסת צרפתי עשיר מצרפת. שהוא נותן צ'ק לבנק, הבנק חוזר. מיליארדר. הגיע לבית כנסת, כולם אמרו, וואו, בא אלינו. וואו, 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 וואו. איזה סוטה שלישית הולך להיות משבוע הבא, חבל לכם על הזמן. הבית כנסת הולך להיות אחד מהעשירים. הוא עלה לתורה, מי שברך אבותינו הקדושים, עשו לו מי שברך כאורך הגלות. למה? כל מילה שאתה מוסיף, הוא מוסיף עוד יורו. הוא יברך את הנדיב הנכבד, אלפונסו, בן, לא יודע איך קוראים לאמא שלו. לא משנה. ברכו אותו, ושמתנדב. אני מתנדב 500 אלף יוחו. אנשים נפלו על הספסל. איזה אוכל הולך להיות, איזה ספסלים, איזה מזגנים. חכה! מגיע מוצאי שבת, והצדיק הזה מצרפת היה איש צדיק, שומר על ההלכה, לא רוצה לעבור על בלטה אחר, כי תידור נדר לאדון האלוהיך, לא תאחר לשלמו. כי דרוש ידרשנו מעמך. הוא הולך מיד במוצאי שבת לפני הטיסה, מגיע לבית הכנסת, רואה את הגבאי מנקה, אומר לו, חבוב, הבאתי את הכסף, אני צריך קבלה. אומר לו, הגבאי, קבלה? אני יודע רק לעשות קבלת שבת. אני לא יודע לכתוב. זה קיבל קריזה, זה בית כנסת, זה גבאי לא יודע לכתוב, תתביישו לכם! אני חייב לנסוע! מה? אומר לו, תשמע, אתה רוצה, יש את הממונים, הגזברים, צא אליהם, גרים איזה חצי שעה, חצי שעה, אני מהר, חכה, תראה! לקח את האוטו שלו, טס לשם, אמר להם, תתביישו לכם, קחו את הצ'ק, לא רוצה לראות את הפרצוף שלכם, לא בא לכם, מה קרה? זה היה גבאי שאתם מעמדים בתכנסת, אחד לא יודע לכתוב, תתביישו לכם, אין לכם ערך, לא בא יותר, לא, לא, אדוני, תבוא, תבוא, אנחנו מקבלים על עצמו, אנחנו מפטרים אותו היום. אבל אם זה ככה, אני בא. בבוקר, באים אליו הגזברים, אומרים לו, אדון לוי, נהננו מאוד משירותך במשך השנים, היית אדם נפלא, אין כמוך, איזה תה, איזה ניקיון, איזה סדר, אבל מחילה, עם כל הכבוד, 500 אלף יורו מול להשאיר אותך או לא, ניצחו 500 אלף יורו שלהם את המינוי שלך. יתכבד לו כבודו וישב בביתו, ויהיה כאחד המתפללים. מהיום אתה לא גבה יותר. או, תהיו בריאים, הלך הביתה, הלוך, ילך ובכו. כל הדרך בוכה. יורדים דמעותיו נוזלים בחיד. כל הדרך הוא בוכה. נשרף לו העיניים כבר, הוא מגיע הביתה, אשתו רואה אותו. בעלי, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? מה קרה? מישהו יקרא אותך, ירביץ לך? לא יותר גרוע מזה. מה? פטרו אותי מהבית כנסת, מה נאכל? ממתי הפכת בעלי בר מינן לאפיקורוס? אתה חס ושלום הפכת להיות כופר? אבל לא מספיק המשוגעים האלה פטרו אותי, גם את נהיית דרובה. מה זה קשור לכופר? זרקו אותי מהעבודה, מה אני אוכל? אמר לו, אתה כופר! מי יאכיל אותך עד היום? הוא! ומי יאכיל אותך מהיום? הוא! אז מה הבעיה? מה השתנה הלילה הזה מכל הלילות? עד היום יאכיל אותך משם, מאחר יאכיל אותך משם. מה, אתה סתום? הם נתנו לך פרנסה? זה אמר, חס ושלום! אז תסתום את הפה שלך מהר. תבקש סליחה, תעשה וידוי, ותתחיל להיות בן אדם. סליחה אשתי, וואלה איזה צדיקה את כפרה עלייך, איפה מצאתי אותך, איזה אישה, איזה אישה, איזה עירת שמיים. אין דברים כאלה. רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולן אפילו על הבעל שלך. דרכת לי על הגולגולת. אמרה לו בעלי, אמר לה, אבל מה אני אעבוד, לא יודע לכתוב. אמר לו, מי צריך לכתוב? ממחר צא לעבודה. צא לעבודה זה יפה, אבל במה? אמרה לו, אתה תלך תקנה מסיתונאי חבילה של משקפיים, חבילה של מסיקות ביטחון, ממשרד הביטחון, חבילה של זה, חבילה של זה, תמכור ותעשה בסטה קטנה בשוק ותראה מה יהיה. אמר לה, אמרת, אמרת, הלך לקח קרטון ששמים בפנים ירקות, זה היה הבסטה שלו, הפך אותו, שם על זה איזה מטפחת ראש של אשתו, פרס על זה, פרוס לרעב לחמך, פרס שם המשקפי שבש, זה, התחיל למכור, וואלה איזה ברכה, טה טה טה, נגמר לו, מלא עוד פעם, נגמר לו, 4 פעמים.
מחר הגדילת בסתה שתי קרטונים. שתבח שמו שתי קרטונים. שם, וואלה נעלם. מחרתיים ארבע, נהיה לו ריבוע. בואי נגדל ויגדל האיש. למחרבותיי אחרי שבועיים שם חבית ועל זה פלטה. הכל מלא, נעלם, נעלם, נעלם. הכסף מתרבה. הלך הזכיר חנות קטנה. וואלה הולך, התחיל למכור בדים. חנות יותר גדולה, יותר גדולה. נהיה אחד הסוחרים הכי גדולים בעולם בבדים. מגיע אליו סוכן. מארצות הברית. הלו, הלו, מיסטר. אני רוצה בדים, אחרי משובחים, שמעתי שיש לך, שמעתי עליך דברים טובים. וואו, וואו, וואו. Very good. יופי, עושים עסקה. הוא כותב חוזה, תחתום, הוא מביא לו עת. אומר לו, אני לא בקטעים האלה, לא יודע לחתום. אני חותם עם האצבע, עשה ככה. אומר לו, מה לא יודע לחתום? מיליונר כמוך לא יודע לחתום. אומר לו, טמבל, אם הייתי יודע לחתום עד היום, הייתי גבאי, יא אהבל. בזכות זה שאני לא יודע לחתום, נהייתי סוחר. תאר לך שהייתי יודע לכתוב, הייתי נשאר בבית כנסת עד היום, עושה תה. היום אני כבר עושה שקשוקה, לא רק תה. תראה מה הולך. תראה, כל העולם מכיר אותי. אתם הבנתם? מה, אתה מבין מאיפה בא לך פרנסה? אתה גולם.